אם מבשרים לאדם במכה אחת הוא יכול למות, כמו שכתוב גם אצל יעקב אבינו, שהם לא רצו להודיע לו מכה אחת שיוסף חי. ונראה את זה פרשה אחר כך ויגש. אלא מה? שרח בת אשר חיה ועלתה שלמה לשמיים. למה? כי הייתה מנגנת יעקב אבינו והייתה חיה אותו, שהייתה שרה עוד יוסף חי או מלך במצרים ולא שני בנים מנשה ואפרים. אמנם הוא לא שיר, לא שם לב יותר מדי, אבל אתם יודעים זה מחלחן. ואחר כך שבאו וסיפרו לו את זה, סיפרו את זה לאט לאט כדי שלא יקרה לו משהו. אז גם בשורה טובה צריך מאוד להיזהר איך מעבירים אותה, כי מעבר חד הוא מסוכן מאוד. גם בגוף אותו דבר, מעברים חדים הם מסוכנים. אדם שהיה רעב במשך שנים, כמו אלה שהיו בשואה בר מינן, אתם יודעים מה עשו הרשעים, שונאי ישראל? נתנו להם מכה אחת לאכול הרבה. היו כאלה שהיו חכמים עם כל הרעב, תפסו את הילדים שלהם ולא נתנו להם לאכול. נתנו להם לאכול עשבים. הם הביאו להם כל טוב הרשעים האלה. מכה אחת. במלא נפחו את נשמתם, מעבר אחד, הקיבה שלהם לא יכלה להכין, הם אכלו ומתו. מה אתה נותן לקיבה מעבר כזה מרעב של שנים, פתאום הוא מאמיס, מת. אותו דבר בר מינן, אדם שיהיה במערה, בחושך שנים, יצא מכה אחת לאור, נהיה עיוור. נהיה עיוור. במקום נהיה עיוור, הלך לו עיניים, זהו. הוא חייב לעבור לאט לאט, לאט לאט, מעבר לאט לאט, עוד טיפת אור, עוד טיפת אור. מעברים חדים, רבותיי, זה סכנת נפשות. גם מעבר חד מקור לחום. יש אנשים מטורפים, טיפשים. הוא בא לבריכה, כל הגוף שלו רותח, הוא קופץ למים קרים. אתה יכול לקבל שבץ במקום. והיו מקרים. היו מלא מקרים כאלה בעולם. יש כאלה גם באים למקווה, קופצים למים קרים, קרח, מהמים החמים. תדע לך שאתה יכול למות. זה סכנת נפשות, מי שעושה דברים כאלה. המעבר החד הזה שהגוף מקבל, בום, סטרס, זה יכול, בום, דום לב, אז הלב לא עושה, זהו, בן אדם מת. מה אתה עושה שטויות? רבותיי, צריך כל דבר לעשות? יש קצב הדרגתי שצריך לעבור אותו. אין דבר כזה לעשות מעברים חדים. בנפש ובגוף זה עובד אותו דבר. אדם מכה אחת עושה דברים, ואחריתה מי ישורנו. צריך לדעת, הנפש לא סובלת מעברים חדים. רבותיי, אחד הדברים הכי מטורפים שיש בעולם שלנו, המעברים החדים זה עבד כי ימלוך. אתם יודעים, בן אדם שהיה עבד, שהיה בן אדם נחות, שהיה בן אדם שפל, ופתאום מכה אחת נהיה מלך, המעבר אחד הזה לא עושה לו טוב בכלל, בכלל לא מטיב איתו, ובוודאי לא עם החברה. בן אדם הזה נהיה מטורף. בן אדם הזה הוא נזק לחברה. תסתכלו בכל ספרי ההיסטוריה. כל אלה שעשו את המעבר אחד הזה, בדרך כלל, חורבן. חורבן. סתם ככה, לנו, ללמוד לנו, גם מי שהולך להתחזק, תדע לך, אם אתה תעשה מעברים חדים ואתה לא יהיה לך מדריך, לא יהיה לך רב שידריך אותך ויגיד לך מה מותר לך ומה אסור לך. אני אגיד לכם, אני הרבה פעמים סיפרתי לכם את זה, אני אספר לכם את זה עוד פעם. אני היו לי, ברוך השם, תחת ידי עברו הרבה, ואתם יודעים, כל אחד עם השיגעון שלו, אז יום אחד ניגש אליי איזה אחד הבחורים שמגיעים לשיעורים, מתמידים כסדרם כל יום שלישי, והכרתי אותו, ובאמת בחור טוב, ומתחזק יפה. אמר לי, הרב, תגיד לי מברוק. אמרתי לו, מברוק על מה? אני משאיר את הכיפה קבוע, אני הולך עם כיפה. אמרתי לו, אתה לא הולך עם כיפה. מה? הוא היה עמום, כי הוא היה בטוח שנגיד לו, מי יותר ממני, מהרב רוצה שהוא ילך עם כיפה. אמרתי לו, אתה לא הולך עם כיפה. מה שאתה אומרת, רב אומר לי הולך עם כיפה? אמרתי לו, אוקיי. אתה מוריד את הכיפה, זה הולך. כשאתה תראו לשים כיפה, אני אגיד לך לשים כיפה. אני לא מבין. אמרתי לו, אני בטוח שאתה לא מבין. שזה אתה לא רב. אם היית מבין, היית רב, הלך זקן כמו שלי, אבל אין לך, בינתיים. שלי גם לבן כבר. אז יש קצת ניסיון ויש דעת כזאת שמלמדת אותך איך לראות דברים. אמרתי לו, תראה, אתה היום רוצה לעשות משהו חיצוני שהוא הרבה יותר גדול מהפנימיות שלך. אתה עדיין לא בנוי לזה. אם אתה תלך ברחוב ופתאום יפגשו אותך חברים ויצחקו על הכיפה שלך, אתה לא תוכל להכיל את זה ואתה תזרוק את זה. אז מה ההבדל, תשאל אותי? אז זרקת, ואז אני אמרתי לך לא לשים, אז במילה אין כיפה. כשאתה תזרוק, גם אם תרצה אחר כך לשים לא תוכל. אבל אתה עכשיו תבנה את עצמך, אמרתי לו, טוב, שתהיה ראוי לכיפה, ואז כשתשים את הכיפה ואתה כבר בנוי חזק מבפנים, מי מתייחס על מה שאנשים מדברים? אתה כבר, אתה שם. אתם מבינים על מה אני מדבר? תראו לעצמכם, רבותיי, בן אדם הולך עכשיו ושם בגדים של קראטיסט. והוא, אתה עושה לו, והוא אף.
אתה עושה לו קונג, פו, והוא איננו. כאילו, לא צריך, אתה עושה פו, והוא, אז מה כל הבגד הזה? תהיה ראוי למה שאתה. זה דבר ראשון. דבר שני אמרתי לו, גם תדע לך, גם תדע לך, שאם חלילה, היום אתה הולך עם כיפה, אתה יכול לעשות את העברה הכי גדולה שלא עשית בחיים שלך, גם שהיית חילוני. אתה יודע איזה עברה הזאת? חילוני לא יכול לעשות אותה. חילול השם. אנשים רואים בן אדם עם כיפה, ראית את הדתי הזה? שהם לא יודעים שאתה לא דתי. שאתה לפני 10 דקות היית חילוני. הם לא מבינים את הדבר הזה. רואים כיפה מבחינת אדם. עכשיו, אתה עושה פעולות שאתה רגיל לעשות. מבחינתך זה תקין, כי אתה לא מכיר משהו אחר, אתה עדיין לא בנוי. מה אם מבחינתם רואים? דתי עשה כך וכך. אל תעשה את זה. אל תשים כיפה. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, כל אלה שהלכו מהר, נפלו מהר. אין דבר כזה לקפוץ מדרגות מכה אחת. מי שכותב קפץ כל מדרגות מכה אחת, לשבור את הרשמות שלו. את הידיים, את הרגליים, את הראש. מדרגה אחרי מדרגה, היא מדריך בצורה נכונה. ותדעו לכם, רבותיי, זה אחד מהמעצותיו של היצר הרע להפיל את האדם. לך בצעדים מדודים ובטוחים. צורה מסודרת. שמישהו ילווה אותך, שמישהו ינהיג אותך, שמישהו ידע להגיד לך כן, ידע להגיד לך לא, יגיד לך מתי, כמה ולמה. זו הדרך. לא יעזור לאף אחד שום דבר, מתי קפיצות? זה לא זה. ללכת לקחת על עצמי דברים שאני לא מסוגל להכיל אותם, זה לא שווה גרוש. אתם יודעים, כל בעלי המוסר כותבים שיש עניין גדול מאוד לפני האדם לקבל עצמם קבלות ביום הכיפורים. אבל כולם פה אחד כותבים שאם אדם מקבל עצמו קבלות גדולות מעליו, זה לא קבלה בכלל. תקבל משהו קטן, קטן, ממש קטן. אבל שדע שאתה עומד בו. אבל אתה קבלה גדולה, זה כמו אחד בא אליך, אומרך, וואלה, אני כל כך מתלהב ממך, קח צ'ק 100,000 שקל, ויש לו בבנק 20 שקל. אין לך כיסוי, מה אתה, מה אתה? מה אתה? אני חייב לך לתת לך 100,000. איך תתן לי 100,000 אם יש לך 20 שקל? צריך כיסוי. אבל מצד שני, אתה יודע מה זה מה שיש לי. כך, הוא נותן לך 100 שקל. אוקיי, זה מה שיש לך, זה מה שאני לתת. אבל סתם לעשות שטויות בלי כיסוי, אתה לוקח לצורך קבלה שאתה לא תעמוד בה. אל תיקח. יותר טוב שלא תידור משתידור ולא תשלם. הוא בא, נודר, אתה בבית המוח, לך הביתה, אל תידור ואל תשקר. למה? למה לקחת על עצמו דברים שאנחנו מסוגלים לעשות? רבותיי, צריכים לדעת, היצר הרע הוא אלוף העולם גם, לקחת אותך בצורה כזאת של, אתם יודעים שיצר הרע נגלה ליעקב אבינו, עשה מחמם, שרו של עשיו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק כי שימו עד עלות השחר. שואלים חז"ל, באיזה דמות נדמה לו? יש דעה אחת אומרת נדמה לו כתלמיד חכם, ודעה שנייה אומרת נדמה לו כעם הארץ. מה כתוב פה? אכפת לי איך הוא נדמה לו? סתם מחמם. נדמה לו כמו אינדיאני. נדמה לו כמו בוכרי, כמו פרסי, כמו תימני. מעניין את הסבתא שלי איך הוא נדמה לו. הלו, סתם מחמם, בא להשחית, להתראות. איך הוא נדמה לו? רבותיי, באיזה צורה הוא בא ליעקב אבינו? באיזה צורה הוא בא להפריע ללמוד תורה? הוא בא גם כמו תלמיד חכם. אני אומר לך, תשמע, אני אומר לך, זה מפורש ככה כתוב, זה בהלכה, זה בפוסקים, זה דעת תורה. זה דעת תורה. אתם יודעים מה זה תורה? תורה זה שור, זה דעה של שור, לא דעת תורה, זה בלבול מוח. יש שקר, יצר הרע, נדמק לפעמים כמו תלמיד חכם. הוא בא עם סברות ועם... אבל אם תעקוב טוב, תראה שיצר הרע בהתגלמותו זה סמך מן. שהוא בא בצורה של עם הארץ, אז הוא אמר, סתכלי, זה בסדר. הכי מפחיד זה שהוא בא לך מחופש. פה אתה בבעיה. יש הרבה דברים שאנחנו עושים שזה כביכול בשם התורה, ובשם ההלכה, ובשם החומרה. תבדוק טוב ותראה מה מסתתר מאחורי הדבר הזה, ואתה תראה שמאחורי זה יש הרבה חלודה. שזה צריך להיות חכם. ושזה צריך מלווה. שצריך מישהו שידריך אותך ויגיד לך כן או לא. אתם יודעים כמה פעמים אני דיברתי עם אנשים, והם היו בטוחים שיכולים להוציא עכשיו את המצווה, התרייד. יש תרייג, הוא הוסיף עוד אחת. הוא הגיע לתרייד. הוא בטוח שהוא עכשיו ימציא את הגלובוס. ואחרי שאני יושב איתו, אני מוכיח לו פתאום, אני אומר, אתה הבנת את זה? הוא אומר לי, הרב, רק עכשיו הבנתי שזה כזה שטות וכזה שקר, וכזה יצר הרע בהתגלמותו. לפני זה הוא היה בטוח שהוא,
זהו, הוא המציא עוד מצווה בתורה. רבותיי, לא, לא, לא. יוסף הצדיק ויוסף היה במצרים. אתם יודעים, זה כתוב פרשת שמות. וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, ויוסף היה במצרים. מה זה ויוסף היה במצרים? רק שאומר ויוסף היה במצרים, לומר לך ויוסף, הוא יוסף, הוא יוסף, מתחילתו ועד סופו. הוא יוסף הרועה את צאן אביו, הוא יוסף הרועה את אחיו, הוא יוסף שהיה מלך במצרים בצדקתו מתחילתו ועד סופו. אבל אני שואל, למה דווקא נרמז זה במילים יוסף היה במצרים? רבותי, יוסף היה בן אדם יציב על הקרקע, ויוסף ידע שהוא נמצא בארץ מצרים. הוא ידע את המגבלות של הארץ, הוא ידע איך להתנהל באזור בו הוא נמצא. רבותי, אם אני אסע עם רכב שיש לו ידית הילוכים לנסיעה רגילה, ויש לי גם כן ידית של נסיעה 4 על 4. יש לי את זה. אבל בכביש אני אשים 4 על 4, כשאני אגיע לחול אני אשים ידית הילוכים רגילה. תכיר את השטח. הלו. מה אתה עושה? תכיר את השטח. יוסף הכיר את השטח של מצרים, שם 4 על 4. הוא יודע, יוסף היה במצרים. הוא עם הרגליים על הקרקע, הוא מבין את המגבלות של המקום, והוא מבין מצד שני גם את המצב של העלייה של המקום. אני יודע איפה אני מונח, אני לא מבולבל. ואתה, אני רוצה לומר לכם, אין אדם יותר מסוכן מאדם מבולבל בתוך התורה. אין יותר מסוכן ממנו. אתם יודעים למה? כי הרי שהמבולבל הזה מתבלבל, הוא מבלבל גם את כל העולם. הוא נהיה מדריך, הוא מלמד אחרים. ואתה שומע את השטויות שהוא מדבר, ואתה אומר, ריבונו של עולם, מי נתן לי למשיסה יעקב ישראל הבוזזים? מי זה הקשקושים האלה? מה זה הדיבורים האלה? מה בלבולי המוח הללו? על זה יקרה תורה? על זה יקרה מישהו שמדריך אנשים? אתה רואה, אנשים יוצאים ממקומות לפעמים, אני לא עכשיו חלילה מדבר על אף אחד, אף אחד שלא ינסה לחשוב שאני מרמז על מישהו, על אף אחד לא, על אף אחד. ואני רק אומר, יש כאלה דברים לצערנו, רבותיי, בלבולים. ולא באמת שאותו אחד שעושה את זה, הוא עושה את זה מרוע. הוא בעצמו לא יודע כלום מהחיים שלו. הוא לא קרא, לא שנה, לא שימש את המדרך, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. הוא מדריך אחרים, הוא בעל תשובה, אני יודע כמה שנים, הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. אני לא בא אליו בטענות. אבל זה המציאות, לא יעזור לאף אחד שום דבר. הוא לא יודע, הוא לא מכיר, הוא כלום. הוא מההתלהבות שלו. רבותיי, מהתלהבות זה דבר מאוד יפה, אמרתי לכם פעם. התלהבות זה דבר טוב, לפעמים התלהבות זה סכנה. אתם יודעים, פעם הסוס בא לכלב בעורווה, הוא אומר להם, מה שמך אתה? הוא אומר, למה? אתה לא עובד, כל היום טייל, כלב, בא בעל הבית, זורק לך בשר, זורק לך צלעות כבש, זורק לך נקניק, מרגז, אפילו חריף מלביא לך נעל אבוק, נותן לך הכל. אתה בא מקשקש לו בזנב, אתה בא אליו, הוא מרים אותך, מלטף אותך. וואלה, אני מהבוקר עד הלילה עובד, הוא שם עליי מסעות, בחיים לא מלטף אותי, לא כלום. וואלה, זורק לי את הקש ככה והולך. וואלה, עכשיו הכלב הזה היה מתוכבו על חנטריש. וואלה, זה בגלל שאתה לא יודע לעבוד. ממש, תלמד אותי. אמרו, תראה, כשבעל הבית בא, אני בא, קופץ עליו. זה, גם אתה שבעל הבית יבוא, תקפוץ עליו. אמר, טוב! אתם מתארים לעצמכם, סוס קופץ עליך, מה קורה? הסוס קפץ על הבעל הבית שהוא הגיע, זה הוציא מחל מקל, שבר לו את כל העצמות, פירק אותו, שבועיים שלחת לבית לוינשטיין. פגש את הכלב, אומר לו, מה פירוך אתה? כלעבוד זה טוב, אבל מה אתה, הסוס קופץ על הבעל הבית, מה אתה רוצה להרוג אותו? מה אתה, עם הפרסות, תעשה לו ככה? מה אתה עושה? זה לא עובד ככה. חברים, אנחנו צריכים לדעת, לעולם הזה יש סדר. לעולם הזה יש סדר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שלו לפי סדר. מה ייברא ביום ראשון, מה ביום שני, והקדוש ברוך הוא עשה סדר. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו. יש סדר מופתי ברקיע. מי שמסתכל על חוכמת האסטרונומיה יכול להתעלף. איזה סדר מופתי, כל הכוכבים, הכל מסודר. מסדר את הכוכבים משמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יומם ולילה, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, לא מתאים ערבוביה, סדר, הכל סדר, ויבדל אלוקים בין הרקיע, בין הרקיע, בין המים לבין, בין מים למים, רקיע, מבדיל, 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 מה זה? סדר, רבותיי, סדר, לא יעזור לאף אחד שום דבר, חייבים סדר. ומי שמבין סדר, יודע שלעולם הזה יש סדר. לעולם הזה יש סדר.
והסדר של העולם הוא רבותיי, שהקדוש ברוך הוא סידר את העולם בצורה כזאת, כמו שאומר הזוהר הקדוש, שאת זה רק בזמן האחרון, אני מדבר בשנים האחרונות, לא בעשר השנים האחרונות, כן, בשנים האחרונות המדע גילה, שיש מקומות שכשבצד אחד יש אור, בצד השני יש חושך. הזוהר הקדוש כותב את זה כבר, תדע לך לילן יממה, לילן לליה. יש בעולם קצוות, שלאלה יש אור, יש חושך, לאלה יש חושך. אומר הזוהר, למה זה? כי תאר לך שלכל העולם במכחת היה חושך, אומר הזוהר הקדוש, כולם היו יושנים. מי היה לומד תורה? אף אחד. העולם היה חוזר לטוב עבור. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סידר את העולם בצורה כזאת, שכשאלה יושנים, אלה ירים, לומדים תורה. תמיד יהיה מישהו שיחזיק את העולם. זה הגלגל. יש סדר בעולם. יש סדר מדויק בבריאה, רבותיי, שום דבר לא נברא לבטלה. הכל מדויק. יש סדר, מי ישמור על הבריאה? מי מהווה ומקיים את הבריאה לתלמידי החכמים? מי מהווה ומקיים את הבריאה? מי שומר על הבריאה? אתם זוכרים את זה, לא? יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, מחר כולם יחזיקו את הכוס ביד ויאמרו, ויעשו שותפים לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כך אומרים חז"ל, כל מי שאומר ויחולו בערב שבת, בליל שבת, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. למה? כתוב יום השישי ויחולו. איך כתוב ויחולו? עם וב או בלי וב? בלי וב. ויחולו ויחלו. מי זה ויחלו? שניים. הוא ואתה ביחד. שותף לקדוש ברוך הוא. למה? עדת עדות. על מה? שהשם ברא את עולמו בשישה ימים ושבת בשביעי. אתה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. יום השישי. מה זה השישי? שואלים חז"ל. השישי? יום שישי. והיה ערב והיה בוקר, יום השישי ויחולו. למה ביום שלישי לא כתבת יום השלישי? ושני לא כתבת השני? מה קרה פה? אומרת הגמרא, לא, זה לא זה. הפשט, כמו מסכת שבת אומרת, לא, זה לא הפשט. הפשט יום השישי, זה לא יום שישי בשבוע. השישי, שישי בסיוון. מה קיבלנו בשישי בסיוון, מי זוכר? קיבלנו תורה. מה קרה? אומרת הגמרא, דתנה רב יוסף, כמדומני זה רב יוסף. מה היא דכתיב? מה פירוש הפסוק? עמודי שמיים ירופפו. מה היא דכתיב? עוד שאלה, עוד פסוק. משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת. אומרת הגמרא, עמודי שמיים ירופפו, מה זה? העמודים של השמיים, מה השם שם עמודים? לא היה מספיק בטון, טוב. במהנדסים אמרו חסר ברזל. מה זה? ועודי שמיים ירופפו. כל הבריאה רועדת. מה יש לך? אולי קיבלה קורונה. מה, יש בעיה בריאות? מה נדפק שמה? אוהו, איזה בעיה בריאות הייתה שמה. מה זה? משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקעת. אומרים חז"ל, משמיים משמעת הדין, דין זה תורה. ארץ יראה ושקעת. אם יראה, למה שקעת? ואם שקעת, למה יראה? ראית פעם אחד ירא? מה אתה מפגר? שאתה ירא או שאתה זה? כאילו מה קרה לך? ממה יראת? ממה שקעת? אומרת הגמרא, אלא בתחילה יראה ולבסוף שקעת. מה פירוש? עדיין לא הבנו. אומרת הגמרא, עד הוא דכתיב יום השישי. יום השישי מלמד שיתנה הקדוש ברוך הוא עם שמיים וארץ תנאי. שהשם ברא את העולם וברא אותו על תנאי. תרגע. אתם מבסוטים, כל הכדור מסתובב, מבסוט. תרגע. תדעו לכם, כל מעשה בריאת שמיים וארץ, תדעו לכם, יש לי תנאי. אם בשישי בסיוון, אני אשאל את הבנים שלי, אתם מקבלים תורה, יגידו כן, נעשה ונשמע, אני מעמיד אתכם, יש קיום לעולם. בנים חלילה. עם ישראל יאמרו, מה פתאום? יש מתן כהנא. ריבונו של עולם, אנחנו רפורמים. מה, תביא לנו תורה של דוסים? לא! דעו לכם, הכל חוזר לתוהו ובוהו. העולם קיים בזכות הדוס ובזכות הווינדוס. תזכרו את זה רבותיי. אני זוכר פעם שהיה את המחשבים הישנים. מי שזוכר היה מחשבים פעם, היו מכניסים בפנים קרטון, כמו קרטון ביצים. זוכרים את המחשבים של פעם? היו מכניסים קרטון עם חור. והיה קודם כל צריך להכניס את הדוס. אז המחשב היה עושה חושב 4 שעות, צריך להגיד 4 פעמים, אנא בכוח, 6 פעמים מזמור לדוד, 80 פעם מזמור לתודה, ואולי עוד מעט, אם לא כתוב לך ארור, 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 תגיד מזמור לתודה. עד שהמחשב היה עולה, ואז המציאו פנטיום, אמרו, וואי, פנטיום. היום יש מחשבים, ירחם השם, ישמעו ויציא.
אתם יודעים איזה עולם היה? אמרתי להם אז, תראו מה זה, כל מחשב בעולם בלי דוס לא עובד. תראו, בלי הדוסים, שום דבר לא זז. חייבים דוס למחשב, והדוס גם היה שחור, מי שזוכר. הם ידעו לעשות את הבול, כאילו דוס. צוחקים על הדוס, אבל בלי דוס. אין מחשב. אין תנועה, אין עולם. חברים, לזכור, משמיים משמעת הדין. משמיים משמעת הדין, ארץ יראה, אם עליהם יקבלו את התורה או לא, אנחנו חוזרים את האו ובואו. דוסים, תעשו טובה, תגידו, נעשה ונשמע. אם עליהם, כולם, רבותיי, כולם במתח. כל המעשה שמיים, הים, היבשה, הדגים, החיות, הגלקסיות, כולם רועדים. ממה? מה היה התוצאה בכדורגל? זה מחריב את העולם. מה, ממה הם יראים? מה תהיה התוצאה באח הגדול? מה תהיה התוצאה? מעניין את הסבתא! יגידו נעשה ונשמע או לא! אופה! כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, אם היינו יכולים לשמוע את השמיים והארץ, כל החיות צועקים, הפילים, כולם צועקים. מה קרה? עם ישראל קיבל תורה, העולם קיבל חותמת. ארץ יראה, בהתחלה יראה, ואחרי זה שקעת. הדתיים אמרו נעשה ונשמע. רבותיי, העולם קיים בזכות לומדי התורה. העולם קיים בזכות עמלי התורה. העולם קיים בזכות אותם אנשים שנלחמים ביצר הרע שלהם. כמו יוסף הצדיק שעליו נאמר, וצדיק יסוד עולם. מישהו שומר יסוד, שומר על הקדושה שלו, העולם עומד עליו. רבותיי, תבינו, הדור הזה זה דור מטורף. כשאנשים שומעים אותי אומר דור מטורף, כאילו אני מדבר על אחרים. גם אני בתוך הדור הזה, גם אני מדרוג. זה כולנו בתוך אותו סירה. זה דור מטורף, רבותיי. כל יציאה לרחוב, זה חורבן. אין לך איפה לסובב את הראש שלך. איזה ניסיונות, איזה בלבולים. ואדם שמצליח לסגור את העיניים, מצליח לשמור על עצמו ממחשבות רעות, ממעשים רעים, מנגיעות אסורות, רבותיי, עליו נאמר צדיק יסוד עולם. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא שלט על הארציות שלו. הוא המשביר לכל עם הארץ. הוא מפרנס את כל העולם. כך כתוב במפורש, מי ששומר בקדושה, בזכותו ניזון העולם. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרבים אחד מרב שבת לרב שבת. אז כל אחד צריך לדעת. יוסף הצדיק, רבותיי, זה עבד כי ימלוך. אתם יודעים מה זה? במכה אחת, מעבר אחת, שנפש לא יכולה לסבול אותו. אדם מרגע, מבור, נהיה מלך. רבותיי, זה האנשים הכי מטורפים שהוא בהיסטוריה. ולא היה מלך רב חסד בעולם כמו יוסף. למה? כי המעבר שלו בכלל לא היה חד. אתם יודעים למה? כי הוא לא הרגיש שום מעבר. תחת אלוקים אני. הייתי תחת אלוקים, נשארתי תחת אלוקים, הייתי תחת אלוקים ביד פרעו, ביד פוטיפר, ביד אשתו של פוטיפר, ביד שר בית הסוהר, וגם ביד של פרעו, לא ביד של אף אחד אני. אמר לו בלעדיי, אני איננו, אני לא תופס מקום. רבותיי, אתם יודעים שבחזל כתוב, אם תיקח את המידות של בית המקדש שבנה שלמה המלך, ותשים שם את הקרובים, תראה שהם לא נכנסים. איך זה יכול להיות? מקום ארון אינו מן המידה. אתם יודעים מה זה? תמדוד ותראה שהארון נכנס והוא לא מן המידה, הוא לא תופס מקום. דרך נס הוא עומד. מה זה בא לרמז? גדר של ארון קודש זה גדר של תלמיד חכם של ירא שמיים, של עבד השם. מי שהוא עבד השם, הוא לא תופס מקום. הוא לא אומר אני, הוא לא אומר, הוא לא מעניין אותו כלום. הוא מבוטל. בלעדיי. אתם יודעים הפירוש המילה בלעדיי? אני איננו. ואתה מי שמגיע לכזה קטע, הוא לא עבד כי ימלוך. אתם יודעים למה? הוא היה עבד והוא נשאר עבד. הוא היה עבד והוא נשאר עבד של הקדוש ברוך הוא. ואם היה מישהו בעולם שקיבל את הצלש הכי גדול בעלי אדמות, את המילה הכי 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 בומבסטית שיכול אדם לקבל פעם בחיים שלו, תואר הכי גדול, אתם יודעים מי זה? משה רבנו. מה התואר הכי גדול שהוא קיבל? וימות שם משה עבד אדוני. רבותיי, אליעזר עבד אברהם מגיע לבית של מי זה? בתואל ימחס מהמדרוב הזה רשע, והבן שלו עוד יותר מדרוב ממנו.
זה לא בטואל, זה מדרוביאל. זה משפחה של משוגעים. כולם תורפים שם. חוץ מרבקה, משוגעים כולם. אתם יודעים מה זה רבותיי, אליעזר מגיע לשם? הוא מגיע עם כל טוב אדוניו בידו. רבותיי, דמיד כמה כסף הביא אותו אליעזר? אברהם אבינו היה עשיר ברמות שאין תפס עוד בכלל. אליעזר מגיע, אתם יודעים איך הוא יכול להצטייר ללבן ולבטואל? מי אתה? אני המנהל האדמיניסטרטיבי של אברהם. אתם יודעים מה אמר להם? עבד אברהם אנוכי. מה? תגיד, אתה השתגעת? מה אתה מציג את עצמך כעבד? מה אתה מוריד את עצמך? למה אתה מנמיך? תבוא בגדול, תבוא. רבותיי, אליעזר הבין שאין מנהל בעולם שיהיה מנהל ככל שיהיה מנהל, שיגיע למדרגה הכי גדולה בעולם בשביל להגיע למדרגה הזאת של להיות עבד של אברהם. אין מעלה יותר גדולה מלהיות עבדו של אברהם. אתה יודע מה זה להיות עבד אברהם? אתה יודע מה זה? העבד מלך מלך. רבותיי, אנא עבדה דקות שבריחו, אני שואל אתכם שאלה. אנחנו אומרים בבריך שמדבר העלמה, שפותחים ספר תורה, ביום שיש מוסף, אנחנו הספרדים רק ביום שיש מוסף אומרים בריך שמה. הזוהר הקדוש זה זוהר. הזוהר הקדוש אומר כד פתחין, כד פתחין את ישראל, את חלה, צריכין לממר, בריך שמה דמר יעלמה, בריך כתך ואתרח, ירגו תחי ממחזה לעם, פורקני מנחזה לעם, מחמין מנשח, מנפתין המתוב ונורח, ולקבל סותן המחמין, ירבו כדמר תירות החיים טיבו, ולבנה פתח מדרוך את זקייה, מחם עליי. מה בסוף? אני עבדה דקודשה בריך הוד, סגיד נקמה. אני אבד שקשב חוש שמתכופף לפניו. סגיד נה. אתם יודעים מה זה סגיד נה? סוגד. משתחווה. מה זה השתחווה? אני חוזר עוד פעם על המאמר של מרם מפראג. מה זה השתחווה? למה קוראים השתחווה? השתחווה. מה זה? האמת של השתחוות, זה נקרא בריחה. בריחה לשון ברך. זה בריחה. השתחווה, אתם יודעים מה זה? זה לא מה שאנחנו עושים. זה קידה. השתחווה זה פישוט ידיים ורגליים. מה זה אומר? אתה שוכב על הרצפה, אסור לעשות את זה על אדמה. כי על אבנים, מכיוון שכתוב אבן משכית לא תתנו בארצכם שתחבות עליה, זה איסור דאורייתא. בשביל זה תראו שביום כיפורים שאנחנו עושים את זה, שמים בד, כי זה אבן משכית, זה איסור דאורייתא. בבית מקדש היה מותר. בבית מקדש היה מותר. שם אין איסור אבן משכית, זה בית מקדש. אז שם אף על פי שהיו אבנים, שם משתחווים, עומדים, צופים, משתחווים רווחים. איך משתחווים בבית מקדש, אתם יודעים? פשוט ידע, אנשים חושבים, משתחווים רווחים, כולם עושים ככה, יש מקום. לא! שוכבים על הרצפה, ידיים פשוטות קדימה, ורגליים אחורה. ויש רווח לכולם. עומדים צפופים, צפופים. יש אומרים, הפשט צפופים זה צפים. אתה יודע מה זה צף? באוויר. אנשים עומדים מרוב צפיפות. אתה רואה אנשים, הוא לא יכול לגור גם באדמה, מרוב צפיפות הוא באוויר. הוא עושה עם הרגליים ככה. הוא מדבר את הרגליים באוויר, ככה. משתחווים רווחים. נס של בית המקדש. מה זה השתחווה? פשוט ידיים ורגליים. למה קוראים לזה השתחווה, אומר הגאון, אומר המהר"ל מפראג, השתוואה, השתחווה, השתוואה, השתוות. הוא אומר, תסתכל, כשבן אדם עומד, יש היררכיה, יש גובה, היררכיה, ראש, גבוה, כתפיים, ידיים, חזה, בטן, רגליים, יש לנו את הרגליים ואת כפות הרגליים, יש היררכיה. אומר, כשאתה שוכב על הבטן, שחל הארץ מתננו. מה עכשיו? אין היררכיה, כולם אותו גובה. כולם אותו גובה, ראש, בטן, רגליים, הכל אותו דבר. השתחווה, השתוואה. מה זה? התבטלות. אין אצלי גבהים. אני מבוטל אליך, ריבונו של עולם. אנא עבדה דקודשה בריך ודסגיד נקמה. אני עבד שהקדוש ברוך הוא שמשתחווה לפניו. ואת זה הגויים לא אוהבים. ועל זה ירדה שנאה לאומות העולם על ישראל. רבותיי, ואת זה שנאו היוונים, ואת זה אהבו המכבים. שימו לב מכבים מה עושים. מי חמוך באלים השם ראשי תיבות מכבי. היום שמו את זה הדבר הכי עזוי בעולם. מכבי שמו על כדורגל. זה יוון וקראו לו מכבי. אז היה. לקחו חזיר, שמו עליו חותמת בדץ. איך זה הולך ביחד? משוגע. בגץ אתה יכול לשים שם. בגץ? כן. בדץ לא. איך ילך? מי כמוך באלים השם? אתם יודעים שיהודה המכבי היה יוצא עם הבנים שלו, עם יונתן, סליחה, יוחנן, כהן גדול יצא עם יונתן, עם יהודה,
הריות היו כולם. והיו לוקחים את החרב וצועקים לשם הישועה. הם במכה אחת היו מורידים כמה, מורידים פילים. אז היה, אף אחד לא מאמין, רבותיי, זה אנשים שלא יודעים להילחם. אנשים חושבים, יהודה המכבי היה גיבור. איזה גיבור. אז מה, אנחנו אומרים בתפילה משהו חס ושלום שהוא שקר? מה אנחנו אומרים? גיבורים ביד? מה? חלשים. מה אתה אומר חלשים? היו גיבורים. גיבורים ביד גוג'ילות. לא. ביד חלשים. הם היו חלשים. הם לא ידעו להילחם. לא היה להם כלום. אתם יודעים מה היה להם? רוח. לא בחיל ולא בכוח, כי הם ברוחי, אמר השם. הרוח הייתה בהם חיה. רוח החיה אשר באופנים. הייתה בהם רוח אמיתית, רוח של מלחמה, כי הם כל כך אוהבים את השם. רבותיי, אתם מכירים את זה שאחד לא יודע ללכת מכות בכלל? לא יודע. אבל פתאום הוא קולט שמרביצים לאבא שלו או לבן שלו, פתאום הוא נהיה מפלצת, ואתה לא מבין מאיפה הוא יודע להרביץ ככה? אתם מבינים על מה אני מדבר? אחד לא יודע לרוץ מרוב פחד הרוטו רץ? מטוס לא משיג אותו? אתם מבינים על מה אני מדבר? אתה מרגיש שאתה כל כך לא מסוגל לראות שפוגעים בשם? אתה פתאום מקבל כוחו שאתה מבין לפעמים בלב הבאו לך. אתה לא מבין. אתם יודעים שבשואה אנשים הרימו משקלים עזויים, שאין ציוד שבן אדם ירים אותם? מרוב פחד? אחרי זה הם לא הבינו איך הם ירימו את זה? אתם יודעים שיש לנו בעיה כשאנחנו מחליטים שאין לנו כוח. בוא הנה, זה כבד. איך שהחלטת שכבד אתה לא עושה את זה? כשאדם בפחד הוא לא חושב. אתה יודע, הוא עושה מעשים שאחר כך הוא מסתכל אחורה, לא מבין איך הוא עשה את זה. אתה מסוגל לעשות, רק אתה מגביל את עצמך, אבל ברוב בשעת פחד אתה לא חושב, אתה פשוט עושה, ואתה פתאום מגלה כוחות שאתה לא יודע עליהם בכלל. אנחנו מאוד חזקים, יש לאדם כוח. אבותיי, גיבורים ביד חלשים. המציאות שלהם הייתה חלשים. אבל היה להם אהבה לקדוש ברוך הוא ואהבה לתורה. מי חמוך, מה שהם סימנו כל הזמן זה רק למעלה. מי חמוך באל עם השם. לשם הישועה. אני? ואנחנו מה? אני יכול להילחם? אני יכול לנצח יומה של גרית יוון? אני לא יכול לנצח זבוב. יוסף? בלעדיי! אני יודע לפתוח חלומות? אני לא בתמונה! אחד כזה רבותיי זה לא עבד כי ימלוך. זה מלך כי ימלוך! מן מלכי רבנן! דו לכם רבותיי תלמידי חכמים זה מלכים. למה? מלך ראשי תיבות מוח, לב כבד. יש לו שליטה בשלושה. מוח בלב ובכבד. שליטה מוחלטת. לא הלב יגיד לי מה לעשות. המוח ייתן פקודה והלב מבצע. אני לא נותן ללב להחליט עליי. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. שאלה ידועה. מה כתוב בפסוק? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. רגע, משהו פה לא מסודר. שנייה, בואו נעשה סדר. לבבכם, עיניכם. לבבכם, עיניכם. סליחה, מחילה, זה לא סדר נכון. איפה עכשיו אנחנו עושים קודם כל? כתוב עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים, נכון? מי הראשון עשה? עין. אם אתה לא תראה בעין, אתה יכול להתאבות למשהו שלא ראית? יש דבר כזה שאדם מתאבל למשהו שהוא לא ראה? לא. בא לי פרי שקוראים לו צ'קבוקו, לא יודע מה זה. לא יכול להתאבות לזה. לא ראיתי, לא יכול להתאבות אליו, נכון? אז איך כתוב פה בפסוק, אחרי לבבכם, אחרי עיניכם? סליחה, מחילה, כבוד הרב. תפסתי אתכם, שכאלה חושבים, הם המציאו את העולם, הנה, תפסתי אותך, איך זה כתוב ככה, איך אבל, אתה תראה שאלות ששואלים הראשונים, אתה תראה שאתה לא יודע לשאול בכלל, אתה בגדר שאינו יודע לשאול, אתה לא טעם, לא חכם, אתה לא יודע לשאול אפילו, אתה שואל שאלות, אתה לא יודע לשאול שאלות בכלל, זה שאלה, תקשיב טוב, אחרי לבבכם ואחרי נכם, אחרי נכם ואחרי לבבכם, רבותיי, אחרי לבבכם ואחרי נכם, תדע לך אם הלב לא היה רוצה, לא היית רואה. זה מתחיל מהלב. אם אני אחליט בתוך הלב שלי שאני לא רוצה לראות, אני לא אראה. העיניים, גם הם, שהם המצלמות, הם לא הולכות לבד. מישהו גם כן התאווה לתת לעיניים לראות. מי זה, תגידו לי אתם רבותיי, מי אומר לך ככה? וואו, מה אני אנועה שם, מה? יא, איזה יופי. מה זה? ותראה האישה את העץ, מה היא ראתה? היא ראתה את עץ הדעת. נחמד העץ להשכיל, תאווה לעיניים. מי לפני זה דיבר מפה? הלב אמר, כדאי לגשת לבדוק את זה. ואז העין הלכה לראות. אז זה מתחיל מהלב. זה לא פעם ממקום אחר.
נכון, שהעין ראתה, אחרי זה הלב כבר, הוא נכנס כבר למערכת הרבה יותר כבר קרבית לעשייה, זה נכון. העין רואה לב חומד וכלי מעשה גומרים שזה האיברים שלנו, זה נכון. אבל רבותיי, יש כאן מערכת שקודמת לעניין הזה. רבותיי, יוסף הצדיק זה היה אחד ששלט על ליבו, ששלט על עיניו, ששלט על מוחו, ששלט על כל רמה חבריו שסגידיו. בן פורת יוסף, בן פורת על העין, לא שולט בעין הרע, כי הוא שלט על העין. במצבים הכי קשים, ילד יפה תואר ויפה מראה, שרבותיי, אתם יודעים איזה מעבר זה? הוא בסך הכל פתר חלום, ופתאום פרעה מסיר את הבעתו מעל ידו ואומר לו, אני פרעה, בלעדיך לא ירים יש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. מה אומרים חזל? מה אומר תרגום אונקלוס? מה תרגום אונקלוס כותב? מה הוא כותב? תרגום אונקלוס ניתן בסיני, שאתה לא תבלבלו. זה לא אונקלוס חיבר את זה. הגמרא אומרת מסכת מגילה שזה ניתן בסיני, רק שכחו את זה, ואונקלוס החזיר את זה ברוח הקודש. אבל תרגום אונקלוס, מה שאתם רואים, כל פירוש זה ניתן בסיני. מבין על רעיון. התורה ניתנה בסיני, ואחר תרגום אונקלוס. בשביל זה כתוב בהלכה שצריך לקרוא בשבת שניים מקרא ואחד תרגום, סימן ריש פי ה. בשולחן ערוך, סימן רפה. אתם יודעים מה זה רפה? כי זה רופף אצל הרבה אנשים. אתה קורא שאתה מקרא ואחד תרגום? כאילו שאלת אותו אם הוא קורא זוהר. אה, מה פתאום? כאילו אמרת לו איזה חסידות. אה, לא, זה הלכה בשולחן ערוך. זה גמרא במסכת ברכות, וזה הלכה בשולחן ערוך, חייב, סימן ריש פי ה, מרן, חייב אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור. שניים מקרא ואחד תרגום. ואפילו עטרות ודיבון. מה זה עטרות ודיבון? מה זה אפילו עטרות ודיבון? בפרסית דיבונה זה משוגע. מה הוא אומר פה? לא הבנתי כלום. אפילו עטרות ודיבון אח שלי, גם בתורה שיש פסוקים לפעמים, עטרות ודיבון ואל עלה וסבם ונבו ובעון. תרגום אונקלוס חוזר על זה עוד פעם. אותו מילים. לכאורה, קראתי שניים מקרא. בשביל מה נקרא אחד תרגום? זה אותו דבר כמו המקרא. גם את זה תחזור על התרגום. תגידו לי אתם, מה ההיגיון? מה ההיגיון? בשביל מה? הרי השתיים מקרא הם בדיוק כמו אחד תרגום. אז אולי פה לא נצריך? גם שאתה חושב שהתרגום חזר על אותו מילים, תדע לך שאתה לא הבנת כלום. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור בהקשר לזה. בעל שם טוב הקדוש, רבי ישראל בעל שם טוב, עליו השלום שרוגם בקום ישראל, שהגיע אליו, היה בזמנו, המגיד, זה לא היה מגיד, המגיד ממזריץ', המגיד ממזריץ' היה תלמידו של בעל שם טוב. המגיד ממזריץ' היה הרב של כל התותחים, היה רב של בעל התניה, כל הגדולים למדו אצל המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ', הוא היה אדון לעצמו, בפני עצמו. ודיברו איתו על הבעל שם טוב, כן, לא, כן, לא. הוא לא רצח את זה בעל שם טוב, הוא אחז אותו למישהו שהוא כזה לא... בהתחלה הוא לא יודע מי הוא. בעל שם טוב קרא לו, הוא הגיע לבעל שם טוב, סליחה, שכנעו אותו, אמר, טוב, אני אלך לראות מי זה, שהגעתם אותי. אני אמנם, אני לא חושב שזה מישהו נורמל, טוב, אבל אני אראה אותו. הגיע המגיד ממזריץ' לבעל שם טוב. שימו לב רבותיי, בעל שם טוב יושב לידו, הוא נכנס אליו, אומר לו, תחיל לדבר איתו על סוסים. תגיד, איזה סוס נראה לך הכי טוב? מושטנג? בואי, זה הבעל שם טוב? תגיד לי, איזה אוכל נראה לך הכי טוב לתת לסוסים? דבר איתו על אוכל של סוסים, הפרסות הכי טובות לסוסים. רבותיי, הזיה! ברבוינה, מה זה הדבר הזה? הוא יצא במפח נפש החוצה, אמר תלמידים שאנחנו לא נשארים פה גם בלילה, אני בורח מפה. זה בעל שם טוב? זה אולי, אני יודע מה, סייס, מומחה בסוסים, אבל... מה בעל שם טוב? רבותיי, המגיד ממזריץ' נמצא במלון, הוא אומר להם, אנחנו ננוח קצת, אנחנו לפני חצות בורחים מפה. אסור להישאר במקום הזה. בדיוק לפני שהוא יוצא, בעל שם טוב יודע, בעל שם טוב יש לו רוח הקודש, יודע שהוא הולך לצאת, דקה לפני שהוא יוצא, הוא אומר, תקראו לו. הוא מגיע לבעל שם טוב, אומר לו, כן, אומר, נראה מה הוא רוצה, הוא יגיד, שלום, שלום, שלום. אומר לו, אתה יכול לשבת? אתה יודע ללמוד קבלה? הוא אומר לו, הוא מביא לו ספר רצח חיים, הוא אומר לי, תקרא את המאמר הזה. הוא קורא את המאמר, הוא אומר, אתה יודע גם להסביר? אמר לו, כן. הוא מסביר את המאמר של בעץ חיים. פשוט אמר לו, תחזור עוד פעם. הוא חוזר עוד פעם. תחזור עוד פעם. ארבע פעמים מחזיר אותו. אומר לו, זהו? ככה. עכשיו, תן לי להסביר.
רבותי, הבעל שם טוב חזר על אותו מאמר, עם אותו הסבר כמו שלו. אבל, כל החדר התמלא במלאכים. נהיה אש בכל החדר. אמר לו, הבעל שם טוב, אתה לומד תורה, אבל בלי תוכן. עכשיו תשמע איך לומדים. המגיד ממזריץ' התעלף. אמר, אתה הרב שלי. אתה הבנת מה שאני אומר? ליצוק משהו בתוכן, בתוך דבר, זה אותו דבר. אבל פתה, שתיים מספרים סיפור, אבל אחד הכניס בתוכו פאפאם, זה אותו סיפור, אבל הוא הכניס בתוכו עומק, הוא הכניס בתוכו איזה רגש, איזה וואו, זה משהו אחר לגמרי. מישהו יודע לספר? איי איי איי, לצקת בתוך העמודים. מן מלכי רבנן, רבותיי, תדעו לכם, גדולי עולם העמידו את העולם, העמידו את העולם בתורתם, בחוכמתם. יהודי יכול להסתובב בעולם ולראות כמו יוסף, בואי נה, אני עושה למען השם, אני מתפלל, אני מניח תפילין, אני מתאמץ לבוא לשיעורי התורה, אני עושה, וואלה, תראה איך אני, מה איך אני נראה, וואלה, לא הולך לי כלום, פום, אני רוצה לזרוק את הכל. עצור שנייה, סתכל על יוסף, ראית מה הוא עושה? הוא הלך לעשות מצווה בשביל אבא שלו. הוא הלך לעשות מצווה, וזרקו אותו לבור. מה צריך להרגיש? על הריבונו של העולם, אני הולך לעשות מצווה. שלוחי מצווה אינם נזוקים, זרקו אותי לבור עם נחשים והקרבים. אחרי זה מכרו אותי לאבן. כמה פעמים, פוטיפר, מדיינים, סוחרים, ישמעאלים. קטונת פסים, פוטיפר, סוחרים, ישמעאלים, מדיינים. ככה ראשי תיבות של פסים, כך כתוב. ככה פעמים נמכרתי. זה ככה, זלזול. וואלה, החזקתי מעמד, הייתי חזק, הגעתי למצרים, הצלחתי שם. אין אדוני יוסף יודע מה איתו בבית, נתן לו את כל הניהול, אין דברים כאלה. בסופו של דבר אני בורח מעבירה, יכלתי לחתור, אין איש מאנשי הבית שם, כולם הלכו ליום הולדת, ליום גינוסיה, הלכו לגיהנם, יום גיהנם יהלכו. הוא נשאר לבד בבית, בחור בן 18 יפה תואב, יפה מראה, אישה יפה יפייה ביותר. ותתפסהו בבגדלו בגדול, אומר למור, שכבה עימי. נו! אין פה אף אחד, סע! איך יעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים? הוא עוזב בגדו בידיו ונס החוצה. רבותיי, הוא עושה את המעשה הכי גדול עלי אדמות. נו? מה מגיע לו בשביל זה? כן, לעשר שנים. לא, מוסיפים לו גם תוספת מיורה, כשמעשה כך מוסף, 12 שנה. מישהו מחזיק מעמד בדבר כזה, תגידו לי אתם. יוסף התייאש פעם? לא. מה צמח מזה? מלך. עוד דדו לך, אתה דירקט, אתה יכול לראות בחיים שלך קטעים של ניסיונות, אתה יכול לראות שאתה עושה טוב ואתה מקבל פצצה חזרה בפנים. אר שני, זה עוד לא נגמר, תמתין, שיהיה לנו סבלנות. מן מלכי רבנן, רבותיי, מלוכה פירושו של דבר, מלך יודע גם להמתין. מלך זה אחד שחייב ערך רוח, מלך ששופט את המציאות של החיים של המדינה שלו בבזיזות, זה מלך שהוא הולך להרוג את כל המדינה שלו. אתה יודע להמתין, אתה יודע לחכות למומנט, תהיה מלך. רבותיי, מן מלכי רבנן, המלכים האמיתיים אלה תלמידי החכמים. אלה שלא יודעים מתי כן לעשות חשבון ומתי לא לעשות חשבון. ולפעמים זה דק מן הדק, הוא יודע כאן כן וכאן לא. ואתה עומד מן הצד ותוהה למה. אין אדם עומד על דעת רבו אל אחרי 40 שנה. כן, רבותיי. היוונים חשבו שבכוח הזרוע ועם קעקוע של פופאי על היד הם יוכלו לנצח אותנו עם עגילים באף, עגילים באוזן, קעקוע של נשר על הגב. רבותיי, לא מזה נבהלנו ולא לזה אנחנו עשינו חשבון בחיים שלנו. לא עם האנשים שבאו עם כידונים ורומחים, לא מהאנשים שבאים היום מספרים להם שיש להם אטום, שיהיה לך מה שאתה רוצה, שלי. אחי, אי לך אשר לך. שעשה מה שאתה רוצה. אני נמצא עם הקדוש ברוך. אני נמצא עם בורא עולם. ומי שנמצא עם בורא עולם, רבותיי, אף פעם לא מפסיד. יוסף ניצח. יוסף ניצח את האחים שלו. יוסף ניצח את אשת פוטיפר. יוסף ניצח את כולם. אתם יודעים למה? כי הוא כל הזמן אחז בשם השם. המכבים החזיקו בשם השם. מי כמוך בעלים השם. הם הצליחו עד הסוף. הם אף פעם לא הרגישו גאווה. רבותיי, אוי ואבוי לאדם שהתגאה, פה איבד את הכל. אם המכבים היו מתגאים, זה אוי ואבוי. אם יוסף היה מתגאה, זה אוי ואבוי. זה היה סוד ההצלחה שלהם. בלעדיי, אני כלום.
אחד כזה רבותיי זה לא גדר המציגים לוח. לא. הפרות הרעות, בזה אני מסיים, מרן הרב עובדיה היה אומר, תראה תמיד חנוכה ייפול מתי? תמיד חנוכה ייפול בפרשת מקץ. אומר הרב למה? מקץ זה ממש סימן למה שהיה עם המכבים. שבע פרות רעות בדקות, בלעות שבע פרות בריאות. שתי ניסים היו פה, בחלום. אתם יודעים, מישהו אמר שכן, שהמדענים מצאו את הצמות של הפרות של פרו. בסדר? אי אפשר למצוא אותם, זה היה חלום, אני מקווה שהבנתם, כן? אי אפשר למצוא כלום. אבל בסדר, אני רואה שיש כאלה שעדיין לא הבינו, לא נפל להם האסימון. בסדר. אבל כל פנים, שתי ניסים היו פה. נס ראשון, פרה אוכלת בשר? לא. לא יודע, הייתי אצל פרוק, לא ראיתי אף פעם פרות מגיעות לשם. ראיתי אותן מגיעות, אתם יודעים, באריזות, ששמים אותן על המנגל, זה ראיתי. אבל לא ראיתי פרה באה לאכול בשר. אז הפרות הרעות, הרזות, בלעו את הפרות השמנות. זה כבר נס. זה פרה אוכלת בשר. ב', אם היא הייתה רזה והיא בלעה פרה שמנה, היא צריכה להיות עכשיו כמו שתי פרות, לא? פרה הולנדית. ומה היא? הוא מראה אין רע כאשר בתחילה. אותו נשארו רזות. איך זה? פילה פלאות. מהרב זה אותו דבר. המכבים היו רזים, חדשים. והיוונים עם מח האסמם, אוכלי השקץ, העכבר והחזיר. כל אחד וחד סוס. חזקים! מי ניצח? מי בלע את מי? המכבים בלעו את היוונים. שתי ניסים היו פה. נס ראשון, מכבים לא אוכלים בשר. מכבים לא יודעים להילחם, הם כהנים. כהנים לא יוצאים למלחמות, אסור להם להתאמה למתים. אז מדובר פה רבותיי בבחורי ישיבות שלא יודעים להחזיק רובה. אתה יודע להחזיק רובה, הוא יכול לראות בעצמו. הוא ילחץ הפוך. הוא לא יודע, הוא לא יודע. הוא לא יודע להילחם. זה נס ראשון. נס שני, שאפילו שהם לא יודעים להילחם והם ניצחו, הם נשארו רזים כמו בהתחלה, עם אותה ענווה. לא התגאו, אני. נשארו רזים כמו בהתחלה, לא השתנו. זה מן מלכי רבנה, רבותיי, מלך זה אחד שיודע לשלוט על עצמו. והבד כי ימלוך, עבד שהיה עבד של מלך ונשאר עבד של מלך, הוא לא מרגיש אף פעם שינוי, הוא נשאר אותו דבר, כי הוא אומר תחת אלוקים אני הייתי אצל פרו, תחת אלוקים הייתי אצל אבא יעקב, תחת אלוקים אצל פוטיפר, תחת אלוקים בכלא ותחת אלוקים גם עכשיו. כל אחד מאיתנו צריך להתחזק בדברים הללו ולדעת. אם אנחנו רוצים רבותיי להגיע לחוף מבטחים, להגיע לחיים אמיתיים, מלאי תוכן, מלאי אהבה לבורא יתברך, מלאי שלמות, צריכים לדעת. זו העבודה שלנו. אני רוצה לשמוע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. אכפת לי מבני אדם. אני לא נבהל מזה שקוראים לי עבד השם, אני אשמח לשמוע שאני עבד השם. אני לא נבהל מהאמירות של צריך לזרוק את הדתיים האלה למזבלה. בסדר, נו, עוד אחד. אתם יודעים כמה כאלה בהיסטוריה רצו לזרוק אותנו למזבלה? נו, בסדר, אז עוד אחד לאוסף. יש לכם בעיה, באוסף עוד אחד? עוד אחד, עוד שתיים, עוד עשר. מי יכול לזרוק אותנו למזבלה? אם לא הצליחו הקודמים, שהיו חזקים ביותר, פה בארץ שלנו יצליחו אחים, זה ודאי לא. אז כל אחד מאיתנו רבותיי יהיה חזק. נהיה מכבים אמיתיים, שנגיד תמיד מי כמוך באלים השם. תמיד נתהלל, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. תמיד נשבח את הקדוש ברוך הוא. תמיד נספר על הנפלאות של הקדוש ברוך הוא, על הניסים שלו. ואז ודאי רבותיי, אדם שמסתכל על הניסים של הקדוש ברוך הוא, מסתכל על הפלאות שהוא עושה בעולם, אין ספק שהאדם הזה הולך ונדבק בבואו, הולך ונעשה, מתבטל למי שאמר בעולם, כשאתה רואה מישהו גדול, אתה אוטומטית מתכווץ, אתה מתבטל. גדולתו אין חקר, אתה צריך להתבטל לגמרי, אפס, לא תופס מקום. ואז ודאי אתה זוכה לכל הדברים הטובים שזכו להם, גם יוסף וגם דוד, גם משה וגם אהרון, כל הצדיקים, אברהם ויצחק ויעקב, כולם, זכותם יגן עלינו. נזכה כולנו באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים טהורה. לגאולה שלמה במהרה בימינו, השם מנסים בנו ניסים לשלוט כמו שעשה לאבותינו בימים בזמן הזה, אמן כן יהי רצון.